אביב, מה העניינים? טוב, רונצ'וק, מה איתך? בסדר. 8 פלוס, ראית? אני רואה שפיירים לא מתים. אני רון פיירמן, ואיתי נמצא אביב סביון, המשוגע לענייני אפל. אנחנו בערך חודש וחצי אחרי שימוש של האייפון 8 החדש. אנחנו די רוצים לדבר על האייפון 8. אביב מחזיק ביד שלו את האייפון 8 פלוס, אני מחזיק ביד שלי את האייפון 7 פלוס. תגיד, צריך שדרג? אני לא מבין. מה כל כך מתלהבים? הרי בסופו של דבר, זה לא אותו מכשיר? אז לא, זה לא אותו מכשיר. אנחנו נעשה סדר לצופים שלנו. 8 פלוס, חיצונית המכשיר נראה זהה בדיוק ל-7 פלוס. הוא אותו גודל בדיוק, נכון? זאת אומרת, אם יש לי נרתיק של 7 פלוס, למעשה אני יכול להשתמש בנרתיק של 8 לגמרי, פלוס. לגמרי, זה אותו גודל זאת בדיוק. זאת אומרת, חיצונית לא שינו כלום, כפתורים, אין אוזנייה, רמקול, כפתור הפעלה. הכל אותו דבר. בול אותו דבר, נכון? זאת אומרת, אם אני אחזיק ביד, לא ירגישו בהבדל? אתה כן תרגיש בהבדל, מכיוון שא' ל-8 פלוס יש גב מסכוכית בשביל הטעינה האלחוטית. כן, בשביל זה אני אשדרג, בשביל גב מסכוכית, אתה יודע, אני הולך לזגג, תן לי דקה ויש לי גב מסכוכית. תשמע, יש לו חיסרון אחד מול ה-7 פלוס. אמרת חיסרון? כן, אמרתי חיסרון, הוא שוקל 20 גרם יותר. 20 גרם יותר, יודע מה? אם אני מערבב לך את שניהם, בינינו, אתה לא מרגיש מי זה מי וכמה שוקלים. בחיית, זה לא חיסר, מה זה 20 גרם? אם אני מביא לך לשתות קולה או פפסי, אתה מרגיש בהבדל? אני אישית, יודע מה, קולה פפסי כן, אבל תביא לי דיאט, תעזוב אותך, נו, 20 גרם, מה עוד? עכשיו נעבור על היתרונות. בראש ובראשונה, בלב המנוע, יש פה מעבד A11, שזה A11 ביוניק, זה מעבד מטורף. לעומת A10? A10? ואני עוד פעם שואל, בחיית, מרגישים את ההבדל? כן. מתי אתה מרגיש את ההבדל? איפה? מה, שאני גולש ל... לא יודע, מרגישים את ההבדל? לא, אבל אם אתה נגיד עורך סרטים ב-iMovie, אם אתה משחק משחקים כבדים... אוקיי, במשחקים מרגישים. אתה מרגיש מיד את ההבדל, שהמכשיר הרבה יותר מהיר, וכל דבר בו הוא... אוקיי, מעבד, הלאה. חוץ מזה, בעניין המולטימדיה, סאונד, אפל הצהירה, וזה באמת נכון, שהרמקולים פה חזקים יותר ב-25%. אז נכון שאנחנו לא עושים מסיבה עם הטלפון, אבל כשאתה שומע את המוזיקה, אז אתה שומע את הצליל קצת יותר נקי ויותר עוצמתי. אני אשאל עוד פעם, אתה מרגיש בהבדל? אני אענה עוד פעם, אני אישית כן. בסדר, הלאה, אוקיי. מה לגבי מצלמה? אז ככה, מצלמה נכון שפה יש 12 מגה פיקסל, וגם ב-7 פלוס 12 מגה פיקסל. אז בשביל זה לשדרג? העדשה היא שונה. יש הבדל, רואים את ההבדל, גם בווידאו וגם בסטילס, וגם במצלמה האחורית, אם זה באפקט פורטרט ואם זה בפנורמי, בהחלט המצלמה של ה-8 פלוס טובה יותר. אוקיי, בסדר. מה עוד? למה להחליף ל-8? למה להחליף ל-8? אז נגיד ככה, מי שהולך עם אייפון 7 או 7 פלוס, באמת אין מה לשדרג ל-8 או ל-8 פלוס, זה מיותר, חבל על הכסף. אלא אם כן בא לכם לבזבז קצת, אתה יודע, אבל... בוא נגיד ככה, מישהו עם 7 אין מה לקפוץ ל-8. נכון, אבל... ואם יש לי 6? אם יש לך 6 או 6S, אז בהחלט כדאי לשדרג לאייפון 8, כי ה-10 וה-8 מבחינת נתונים הם כמעט זהים, כמעט אותו דבר. זה המון עניין של עיצוב שם. זאת אומרת, אם אני בעלים של 6 או 6S ואני משדרג ל-8, אני ארגיש בהבדל מבחינת מצלמה, מבחינת ביצועים. חד וחלק. אבל אם אתה בעלים של אייפון 7 או 7 פלוס, מיותר, לא באמת כדאי. אנחנו נציין ונאמר שהאייפון 8 פלוס מגיע בנפחים או 64 גיגה או 256 גיגה בייט. זה דרך אגב אני חייב לציין, נורא מעצבן. כאילו איפה 128? אני לא רוצה 64 קטן, 256 גדול ויקר. למה לעזאזל הם העלימו את ה-128? מה מפריע להם? הדרך של אפל לעשות עוד יותר כסף, בוודאי, זה לכבול אותך ולהגיד בשביל עוד כמה סנטים. אבל זה לא עוד כמה סנטים, זה עוד הרבה. עוד 100 דולר, מאוד הרבה. 100 דולר, סליחה, באמנו, זה כמעט 400 שקלים, 350 שקלים. זה עוד כסף, זה מעצבן, לא רוצה. גם ככה, האמת שבחוץ עוד 100 יורו, זה 400 שקלים. אז גם ככה זהו לא מהמכשיר הזולים ביותר שיש בשוק, וקובלים אותך, אבל עם הנפחים בסדר, אין מה לעשות.
מבחינת הזיכרון הפנימי, באייפון 8 ובאייפון 7, שניהם מצוידים בשני גיגה רם זיכרון, ובדגמי הפלוס, דגמי הפלוס זה 3 גיגה רם זיכרון. חוץ מזה, המצלמה הקדמית גם פה וגם פה היא 7 מגה פיקסל, אבל יש עדיין איכות בעדשה, יש הבדל בעדשה, וב-8 פלוס היא טובה יותר. זמן סוללה. זהו. נגעת בנקודה כואבת, למרות שבפלוסים זה פחות מורגש, מי שעם האייפון הרגיל, 7 ומטה, אין מה לעשות, סובל. נכון. וזה, בפלוסים פחות, אבל בוא נגיד מפלוס לפלוס, 7 פלוס, 8 פלוס, יש שיפור? אז זהו. הזמן סוללה בין ה-8 פלוס ל-7 פלוס הוא כמעט זה אחד לאחד. אבל, מה שאתם אולי לא יודעים, שב-8 פלוס הסוללה קטנה יותר מהסוללה ב-7 פלוס. אז איך בכל זאת זה כמעט אותו דבר? המעבד שבלב המכשיר צורך פחות חשמל. ולכן אפל יכלה לעשות, בעצם לייצר סוללה קטנה יותר, ועדיין היא תספיק קצת קצת יותר מה-7 פלוס. אז רון צודק. בדגמי הפלוס, אין לנו בעיית סוללה. אנחנו לא רוצים אחרי המתן. הללויה. אז אתה היית אביב סביון, אני אירון פארמן מאתר ג'ירפה. עד הסקירה הבאה, כנראה האייפון X מאוד בקרוב, תהנו. ואנחנו מקווים שנהנתם מאוד סקירה שלנו. אם כן, אז נשמח אם תעשו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, תירשמו, או לייק בפייסבוק, או סתם תעקבו אחרינו, נשתדל להביא לכם כמה שיותר סקירות מעניינות וטובות. האתר ג'ירפה.